הסוחר את הפועל לשמור את דירתו או את שדהו וכדומה, אסור לתת לו שכר שבת, אלא ייתן לו השכר בהבלעה, דהיינו, שיעבוד עמו גם בימי החול, ושכר שבת יובלע עם שער השכר. ואין הבדל בזה בין אם יקבל את השכר קודם השבת או אחר השבת. ולכן קבלן דירות, הסוחר שומר לשמור על חומרי הבניין, צריך ששלם לו שכר שבת בהבלעה. מותר להזכיר מערב שבת מכונת חרישה או טרקטור לגוי, בכדי שהגוי יעבוד בה בשבת בשדה של הגוי, ולא ייטול שכר השבת אלא בהבלעה, דהיינו, שיזכיר את המכונה גם לאיזה זמן בימי החול, שאז השכר שמקבל אינו עבור שכירת יום השבת לבדו. והוא הדין לנהג מונית, המזכיר בערב שבת את המונית לגוי בהריסות, והגוי עובד במונית גם בשבת, במקום שאין חשש שיסיע יהודים, וצריך שיטול רווח יום השבת בהבלעה עם שער הימים. ובמקומות שהמנהג להזכיר מונית לנהג אחר בהריסות, דיינו שהנהג ובעל המונית מתחלקים ברווחים לפי האחוזים, מותר להזכיר מונית לגוי מערב שבת, אף שמסיע בה בשבת, שהכל יודעים שהגוי תורח ועובד בל עצמו. המביא אישה לביתו כדי שתשמור על ילדיו בשבת, לא ישלם לעבור השמירה של יום השבת בלבד, אלא ייתן השכר שבת בהבלעה, דהיינו שתשמור על ילדיו גם בימי חול, ויבליע את שכר שבת עם שער השכר. נאמר בפסוק, ממוצא חפצך ודבר דבר, ואמרו רבותינו ז"ל, ובתור ובשולחן ארוך, חפציך אסורים, חפצי שמיים מותרים. ולכן מותר גם לשדך התינוקות, ולדבר עם המלמד, ללמד תורה לתינוק בשכר, וללמדו אומנות, ובלבד שלא יזכיר סכום מהות. הסוחר פועל לשמור לו הזרעים שבגינתו, אינו נותן לו שכר שבת, מפני שנראה כמקח וממכר בשבת, אבל רשאי להזכירו בסחירות חודשית או בסחירות לשנה, ואז מותר לפועל לקחת גם שכר השבת, שכיוון ששכר השבת הוא בהבלעה עם סחירות ימי החול, מותר. יש אומרים שאסור להזכיר חזנים ושליחי ציבור להתפלל בשבת או ביום טוב או בראש השנה ויום הכיפורים, ויש חולקים על זה ואומרים שכל שהוא לצורך מצווה לא גזרו עליו חכמים הוא מותר, וכן מותר לזכור תוקע לראש השנה שהועיל ואין אלו אלא לצורך מצווה, לא גזרו חכמים על זה, וכן עיקר לדינה, ולכן יש להם על מה שיסמוכו, וכן דעת מרן השולחן ערוך, והעידו האחרונים שכן המנהג, ואין צריך שיקבלו השכר בהבלעה, אלא אפילו שלא בהבלעה, דהיינו שאין צריך שהשכר יובלע עם שכר עבודתו שיעבוד גם בימי החול, ובלבד שלא ידברו על השכר בשבת, שמאחר והוא צורך מצווה ואין צריך לשלם בהבלעה, ומכל מקום אינו רואה סימן ברכה מאותו שכר, ולכן טוב שיקנה בשכר זה איזה דבר מצווה, כמו ספרי קודש ללמוד בהם, או תפילין של רבנו תם וכדומה. והמחמיר לקבל השכר בהבלעה שיעמוד כשליח ציבור גם בכמה מימי החול, ושכר השבת יובלע עם השכר שמקבל בימי החול, תבוא עליו ברכת טוב. אף משגיחי כשרות בבתי מלון ומסעדות בשבתות מותר להם לקבל שכר שבת, שגם זה נחשב צורך מצווה להציל רבים ממכשול ואבון, והמחמיר לקבל השכר בהבלעה תבוא עליו ברכה. והוא הדין שמותר לתלמידי חכמים לקבוע שיעור בימי שבת ומועד, וללמוד עם הציבור גמרא או הלכה, ולקבל שכר עבור השיעור, והמחמיר לקבל שכר בהבלעה תבוא עליו ברכה. ומה שמקבלים שכר עבור לימוד הלכה לרבים אין זה שכר עבור הלימוד, שהרי אסור ליטול שכר עבור הלימוד, שמה אני בחינם אף אתם בחינם, אלא הוא שכר בטלה על מה שמניח כל עסקיו, ומה שמותר לקבל שכר הלימוד של שבת
אינו משום שכר בטלה אלא תמיכה וסיוע או שכר טרחה, וחשיב כדבר מצווה ששערי מותר בשבת. מגיד שיעור קבוע שאינו יכול למסור את שיעורו בשבת, מותר לו לשלוח ממלא מקום לשבת בלבד ולשלם לו עבור השבת. פשט המנהג לסחור תוקע לימי ראש השנה ומשלמים לו עבור התקיעות גם אם אין הוא תוקע במוצאי יום הכיפורים, והמחמיר לקבל שכר בהבלעה תבוא עליו ברכת טוב. מי ששכר מלמד ללמוד עם לו דברי תורה בשבתות ובימים טובים, מותר למלמד לקבל שכר עבור זה, ואין בזה איסור שכר שבת. והמחמיר ללמוד עם הבן גם בימי החול, כדי להבליע את שכר השבת, תבוא עליו ברכה. הוא מותר לדבר עמו על זה בשבת, ואף מותר לו שקבל על זה שכר, אך לא יקבע כמה שכר. לפיכך מותר לזכור אברך ישיבה בשבתות ומועדים, ללמוד עם נער בר מצווה טעמי הפרשה, ולהכינו לדרשת הבר מצווה, שמאחר הוא מלמדו דברי תורה ומוסר, וגם מלמדו את טעמי המקרא וקריאת התורה על פי דקדוקיה, אין לאסור בזה משום שכר שבת, אולם גם בזה טוב ונכון שילמד עמו גם במוצאי שבת, כדי שיקבל השכר בהבלעה. מותר להזכיר מערב שבת את מקומות הישיבה שבבית הכנסת, אף לאותם המתפללים שאינם באים לבית הכנסת, אלא בימים הנוראים או בשבתות וימים טובים בלבד, ואין לאסור בזה משום שכר שבת, אך לא יזכירו המקומות בשבת עצמה. מה שיש נוהגים שמי שיש לו ירצה בשבת, סוחר מערב שבת 10 אנשים, כדי ללמוד לילוי נשמת הנפטר, ומבטיח להם תשלום עבור זה, אין לאסור בזה משום שכר שבת. מי שקיבל על עצמו לסיים מסכת או משניות לילוי נשמת איזה נפטר, הוא מקבל על זה שכר, מותר לו ללמוד לימוד זה בשבתות, אף אם אינו לומד לימוד זה בימי החול, והמחמיר על עצמו ללמוד לימוד זה גם בימי החול, תבוא עליו ברכה. בית כנסת שאין שם מניין מתפללים, והגבאים חפצים לקיים שם מניין בשבתות ומועדים, ומשלמים אחר השבת לכל מי שיבוא להשלים המניין, אף על פי שאין לחוש בזה משום שכר שבת, גם אם יש בתי כנסת אחרים בעיר, מכל מקום אין זה ראוי ליטול שכר בעבור מצווה זו של השלמת מניין. יש להקל לגבי חברת תהילים לחלק לילדים כרטיסים בשבת וביום טוב עבור קריאת תהילים שהילדים קוראים בשבת ומועד, ואף מותר לחלק להם מתנות עבור קריאה זו, ואין לחוש בזה לשכר שבת. הטובל בשבת במים צוננים ומשלם על כך אחר השבת, אין לחוש בזה לשכר שבת, והמחמיר לשלם בהבלעה תבוא עליו ברכה. מותר לקנות מניות מחברה שרובם גויים, אף שהחברה עובדת גם בשבת, ואין בזה איסור משום שכר שבת, אבל אסור לקנות מניות מחברה של יהודים הפועלת בשבת, אפילו אם הפועלים העובדים בשבת הם גויים. אין לקנות מהבורסה מניות חדשות מחברה של יהודים, שידוע שעובדת בשבת, והיינו מניות הנקראות מניות עם סיעות, שהם קודם שנמסרו למסחר כללי בבורסה, והרוכשים נחשבים כבעלי החברה, אולם מותר לקנות מניות אלו מהקונים הראשונים, לאחר שהתחיל המסחר במניות אלה בבורסה, וכן מותר למוכרם לאחרים, ואין לאסור בזה משום ולפני עיוור לא תיתן מכשול, או משום איסור מסייע בידי עוברי עבירה. הוא מותר גם לקבל רווח כספי המתחלק מדי שנה שזה דיווידנד, ואין לחוש בזה לאיסור שכר שבת. והמחמיר שלא להנות מרווח ימי השבת ולתת רווח ימי השבתות לצדקה, תבוא עליו ברכה. הוא מותר להשקיע בקרנות נאמנות שבחסות הבנקים, אף שאפשר שיקנו בהם מניות של חברות העובדות בשבת, שהרי אין זה ברור שיקנו מחברות העובדות בשבת. מותר להפקיד כספי חסכונות בבנק בתוכנית המעניקה רווחים לפי מספר הימים, ואין בזה משום שכר שבת. יש אומרים שמותר להלוות מהות למחלל שבת בפרסיה, אף שבוודאי יעשה עסק בשבת עם הממון שמקבל כהלוואה, וכן מותר להזכיר את חנותו למחלל שבת בפרסיה, אף שיפתח את החנות בשבת ויש חולקים, והפו שאפשר להימנע מזה טוב ונכון להימנע. מותר לתת ספר להדפסה אצל בעל דפוס גוי, שיש לו פועלים יהודים עובדים בעוונותינו הרבים בשבת,
ומכל מקום מן הראוי שלא לחזק את ידי הרשעים, ובפרט שרבים הסוברים שגם בישראל מומר שייך איסור מסייע בידי עוברי עבירה. ומכל מקום אין לאסור משום הנאה מעשה שבת שהולכים אחר רוב הימים. הסוחר כלים לסעודה הנערכת בשבת, יש אומרים שצריך להקפיד שהסחירות תחול מספר שעות קודם כניסת השבת, או שתימשך אחר צאת השבת, והתשלום יהיה בהבלעה, ולכן צריך להשתמש בכלים גם מערב שבת או במוצאי שבת, ויש אומרים שאין צריך להקפיד בזה. חברה של יהודים לתיקון רמזורים, שאנשיהם חילוניים, שאם יקראו להם לעבוד בשבת לתיקון הרמזורים יעבדו גם בשבת, ופעמים שיש צורך לתקן הרמזור משום חשש פיקוח נפש, המכה לקנות מניות מחברה זו, יש לו על מה לסמוך, ואין בזה איסור משום שכר שבת, אך על עובדי, על עובדי החברה לשאול רב אם מותר להם לעבוד בשבת, שידון בכל מקרה לגופו. אסור להיות חבר במוסד של יהודים שהוקם במטרה לעשות עם הרבים צדקה וחסד, אם חברה זו מחללת שבת ומועד, וכי יש בזה חילול השם להתחבר עמם. אבל חברה שבלאו הכי פועלת, ורוצים להשתתף בישיבותיה כדי להעביר החלטות לחיזוק החינוך והתורה הקדושה, יש מקום להקל, ויעשו הכל על פי שאלת חכם. המתחסן במלון בשבת, מותר לו לשלם ערב שבת עבור הארוחות והלינה של שבת, ואין בזה חשש משום שכר שבת, שהרי משלם גם עבור הזמן ששעה בחדרו בערב שבת או במוצאי שבת. רופא שהוזעק בשבת לרפא חולה שיש בו סכנה, מותר לו לקבל במוצאי שבת שכר עבור הטיפול שטיפל בחולה בשבת, ואין בזה איסור משום שכר שבת. וכן שכר המיילדת בשבת מותר, אמנם אסור לדבר על השכר בשבת. רופא חילוני שהוזמן בשבת לטפל בחולה שיש בו סכנה ודורש תשלום בשבת עבור הטיפול, יש להציע לו שיקבל משכון עד מוצאי שבת, ואז יבוא אליו לשלם לו. ואם אין הרופא מסכים לכך, ואם לא ישלמו לו את שכרו ירשום את החוב בפנקסו, יש לאסור ליתן לו את הכסף, שאין לעבור על איסור קל כדי להציל אחר מאיסור חמור. מוהל שהוזמן למול, שזה מילה בזמנה בשבת, אף על פי שמותר לו לקבל שכר במוצאי שבת ואין בזה משום שכר שבת, מאחר והוא דבר מצווה, מכל מקום ראוי והגון יותר שיקיים את מצוות המילה, מבלי ליטול שכר כלל, הן בחול והן בשבת, ולא ייקח אלא שכר ההוצאות, ובמקומות שבני תורה מצויים, רצים אחר מצווה חשובה זו לקיימה, בלי קבלת שכר כלל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.